היי, כאן צח שיקור, קפטן נבחרת ישראל בכדורגל לקטועי גפיים. אני רוצה לספר לכם על ההיכרות האישית שלי עם שמעון ומאורו, אנשים שעומדים אחרי עמותת וישמרך, אלה שבעצם ארגנו הרבה מופעים גדולים ואירועים מאוד גדולים, שגם אני בעצם יצא לי לקחת בהם חלק. לפני 7 שנים נבחרת ישראל בכדורגל לקטועי גפיים עלתה וקיבלה תשואות מ-30,000 צופים בסמי עופר במשחק השלום, משחק שבו אף אחד מאיתנו לא חלם, כמו כל הקהל של ישראל, לראות כוכבים מאוד מאוד גדולים שהם הביאו לכאן, את רונלדיניו ואת בבטו ורוברטו קרלוס ושחקנים שכל החיים חלמנו להם ולא זכינו לראות אותם. ולא רק שזכינו לראות אותם, זכינו גם להתמסר איתם על המגרש ולחוות חוויה מאוד מאוד מיוחדת. אז מכאן אני רוצה לחזק את ידו של שמעון ידידי, שעושה הרבה דברים כדי לחזק את מעמדה של ישראל בעולם, כדי שעושה המון דברים ואירועים חשובים כדי לחזק את הרוח הישראלית, במיוחד בחברה, בקרב ילדים שמגיעים לכאן ורואים אנשים כל כך מפורסמים וגדולים וחשובים כמו רונלדיניו וכמו הרבה כוכבים גדולים כמו קקה והמון כוכבים שהגיעו לכאן לאירועים. אני מקווה ששמעון ומאורו ועמותת וישמרך תמשיך לעשות הרבה למען ישראל ושהשם ישמור אותם את כולנו. הרגע מיוחד שילדים קטנים עולים, לוחצים את היד ועולים למגרש עם רונלדיניו ועם קקה ועם רוברטו קרלוס, שחקנים שהם יכולים לראות אותם רק בפלייסטיישן ופתאום הם עולים איתם ביחד. זה חוויה שרק אנשים כמו מאורו ושמעון ועמותת וישמרך יכולה לעשות, ואני מקווה שהם ימשיכו לעשות את הדברים האלה, כי באמת זה לא נגמר בחוויה של אותו ילד שמחזיק את היד ושם הוא לוקח את זה וזה תורם להתפתחות שלו ולאהבה שלו למשחק ולחיבור שלו. ואני ראיתי גם פעילויות של העמותה הזאת, בעצם של אנשים שעומדים מאחורי העמותה הזאת כאן בישראל, עם בתי ספר לכדורגל עבור אותם ילדים, ואני מקווה שעוד ועוד ילדים ימשיכו ליהנות כאן בארץ ובכלל בעולם מהפעילות המדהימה של האנשים האלה.